כוחות היצירה בתוכנו הוא ביקום. קריאה אנרגטית ותקשור אה, לחודש ינואר, לגל האנרגטי הזה. שלום, נשמות יקרות, אני קרן אור יניב, ואני מתקשרת עבורכם את המסרים, הידע והתדרים של תודעת המקור. שימו לב שבכל תקשור התוכן חשוב, אך לא פחות ממנו התדר. ולכן, גם אם התקשור מתנגן ברקע, ואתם מתחברים וקולטים רק מילים מסוימות, הן בדיוק המילים שאתן ואתם צריכות וצריכים לשמוע עכשיו. ומעבר לכך, תשהו בתדרים צלולים ונפלאים, שמדברים אל התאים שלכם גם מעבר למילים. התאים שלכם יודעים. שימו לב שבסרטון הזה אני שוזרת עבורכם את משפטי התקשור ואת ההסברים והקריאות האנרגטיות, כך שקל יותר להבין מה נאמר עבורנו. לפני שנתחיל בקריאה האנרגטית והתקשור, אני רוצה להזמין אתכן ואתכם אל המרחב הקרוב לתקשור מסרים וידע, שאני מעבירה בנושא להיות ערוץ יצירה. שיהיה, המרחב יהיה ביום חמישי הקרוב, ה-26 לראשון, בשעה 11 בבוקר ועד השעה אחת דרך הזום. ההרשמה מראש, ואני מניחה עבורכם את הקישור בתיבת המידע. דרך הקישור של ההרשמה תוכלו גם להצטרף אל קבוצת הוואטסאפ השקטה שלי כדי לקבל עדכונים על מרחבי התקשור והאירועים השונים שקורים. ונתחיל. ראשית אסקור עבורכם מהו גל היצירה בתקופה הזו של היקום שלנו. שימו לב שנכנסנו אל עולם של תדרים אשר מחוברים ונובעים מתוך כוחות היצירה. הם כוחות החיים אשר נמצאים בכל החי ביקום. מראים לנו שכדי להיות יצירתיים עלינו לוותר על הדרכים בהן נהגנו לעשות דברים ולאפשר לרגשות ולאמונות שלנו בנוגע אליהן גם כן להשתנות. מראים לנו שכעת לא תמיד נמצא פתרונות לכל דבר, ושבעצם אנו עדים לתהליך אשר קורה עבורנו ביקום כולו. אנו עדים לריקוד אשר מתחולל דרך כוחות החיים אשר יכולים לנוע דרך תדרים גבוהים או נמוכים. היקום וגם אנחנו בתוכו נעים מתוך תגובה טבעית או ספונטנית, כלומר כל אשר ישנו ביקום נע מתוך היחס לתנועה של שאר הדברים ביקום. בתקופה הזו יש לנו את ההזדמנות לפעול מתוך יצירתיות. כלומר, ישנם שערים או הזדמנויות להיות ביצירתיות בכל תחום בחיים. כלומר, היכן שחשתם בעבר תקיעות או חוסר תנועה, עכשיו תוכלו להתחבר אל אותם תדרים ולבקש ולקבל ידע, תובנות או לפעול דרך האינטואיציה ולקבל הכוונה לאיך עליכם לפעול בהקשר לנושא מסוים. באיזו דרך שונה, אחרת ויצירתית אתם יכולים לעשות את מה שאתם רוצים לעשות. שימו לב שהדבר אומר שהדרכים הישנות אינן רלוונטיות. אפשר להרגיש אותן כמו צבע אפור או כמו תחושה אפורה, מלשון אפר, משהו שהתכלה והגיע למדרגת אפר. וכעת יש חדשנות אחרת בדרך, בצורה שבה אתם יכולים לפעול. שימו לב לנושא של זוגיות. הדרך של היצירתיות מבקשת מכם להתחבר אל הדרך שלכם להיות בזוגיות, שהיא לא בהכרח זוגיות היררכית או מבנית כפי שלמדתם בעבר. הדבר מבקש מכם להיות בכנות עם עצמכם לגבי הצרכים שלכם, להיות בכנות לגבי הרגשות שלכם, וגם לשים לב ולדעת איך לטפל ברגשות פגועים מהעבר, וזאת על מנת שתוכלו להיות במערכת יחסים זוגית שמתאימה לכם. ואני ארחיב אה, בהמשך אה, עוד על מה זה אומר. שימו לב לנושא הפרנסה. לא עוד קורבן של המציאות, לא עוד הקרבה של הצרכים שחשובים לכם. נכון, עדיין המערכות הישנות מתפקדות בצורה מסוימת, ואתם תוכלו להרגיש האם הן מדברות את השפה שלכם, מה בעצם אתם עושים בהן. ואיך אתם יכולים להתנהל בתוכן ועדיין להביא את מי שאתם ועדיין לאפשר לעצמכם את הצרכים שלכם. שימו לב כמה אתם מוותרים על אותם צרכים וכמה אתם נאמנים להם. יכול להיות שתבינו שיש דברים בחיים שהם זמניים ולא כל קביעות מיטיבה בהכרח. הדבר יכול לעזור לכם לחיות, להיות בכלילות כלפי אותם מקומות וגם לנוע בכלילות ממקום למקום. שימו לב לנושא של רכישות, של קניות, של הוצאות, ואומרים לנו נכון שבעולם האנושי כעת יש זליגה. כלומר, ליקווידיות, כלומר, תחושה של זרימה ושפע, אך גם פה ישנן מערכות אשר מטרתן לקחת, וישנן מערכות אשר יודעות איך לקבל וגם לתגמל. שימו לב, האם אתם מקבלים שירות הוגן? האם המערכת הרגישה שלכם מקבלת מענה, עזרה ותמיכה? או שאתם מדברים עם uh, ספק, uh, נותן שירות, חנות, מערכת, מוכרים עייפים, לא בקיאים, שהשורה התחתונה שלהם היא לעשות כסף. זכרו, כסף הוא אנרגיה ותודעה, אפשר להשתמש בה בכל מיני דרכים. שימו לב גם לקנות את מה שאתם באמת צריכים, כלומר, את מה שמרומם את איכות החיים שלכם. מה שהכרחי לאיכות החיים שלכם ושאינכם נתפסים לקניות שמקורן בתחושה של חוסר או צורך למלא תחושות של ריק בתוככם. בכלל, תוכלו לשים לב שבכל נושא בחיים שלכם, כאשר אתם פועלים מתוך תחושה של חוסר, אתם נשאבים. האנרגיה, הכסף והזמן שלכם נשאב ומתכלה ולא מתוגמל. ואסביר בדוגמה. אם אתם קונים רק מתוך היסחפות של פרסומות, או מתוך תחושה של צורך להתמלא על ידי חפצים, כמו להיות בהיי, בתחושה של היי, באקסטזה מהקניות, אחר כך גם תרגישו מרוקנים. ושאתם מיד צריכים לצרוך עוד משהו כדי לייצר את אותה תחושה. זו דוגמה לתחושה של התמכרות. לעומת אם אתם מזהים שבגדים חדשים מסוימים או רהיטים חדשים מסוימים בבית יעלו את הת... תהדר של המרחב ושלכם ויתרמו לאיכות החיים שלכם ואתם בוחרים בהם בתשומת לב אחרי מחקר של מה באמת עונה על הצרכים שלכם ומהי העלות ההוגנת שאתם יכולים למצוא עבור, עבור ההוצאה. או אז תוכלו לחוות שההוצאה מחזירה את עצמה בערכים שונים כמו אנרגיית החיים שלכם תעלה, והיא תתועל למקורות יצירתיים ולמקורות של פרנסה, למשל. דיברנו קודם על זוגיות, ומראים לנו שהבמהות של כל דבר, גם של זוגיות וגם של כל מערכת יחסים שיש לנו בחיים, מראים לנו לשים לב אה, לריקוד הזה של הזכרי והנקבי ש... אשר מתחולל בתוכנו, כן? הם אומרים, שימו לב לריקוד הזכרי והנקבי אשר מתחולל בתוככם כעת. שימו לב לאיכויות שלהם בתוככם. איך הם באים לידי ביטוי? מה יותר דומיננטי ואיך הדבר בא לידי ביטוי בתקשורת שלכם הפנימית ובתקשורת שלכם עם העולם? שימו לב לאש ולמים, לתנועתיות ולנוכחות. האם יש שם מקשבה? האם יש תנועתיות של אש שהיא זורמת כמו מים? שימו לב לזכריות, האם האש היא שורפת, חותכת, מחממת, מאירה? לכל גוון יש את המקום והזמן הנכון. נקביות האם המים זורמים, עומדים? האם יש תחושה של חוסר אונים, של הזדקקות, שתלתנות, נואשות? האם המים תלולים או עכורים? התבוננות בצורה של המים בתוככם יכולה לספר לכם מה אתם מרגישים עכשיו. השאלה הבאה תהיה, מה אתם צריכים? המפגש הטהור בין הנקביל הזכרי הוא רגעי. כיוון שהניגודים שהניגוד, הם אלו שרוקדים רוב הזמן. סוד הבריאה הוא חומר דואלי שנמצא בתנועה. אין צורך להבין ולפתור בכוח הזכריות, ואין צורך להיות תמידית בפסיביות, קיפאון, תסכול וחוסר מוצא. נקבי, כן? יש חומר דואלי, ניגודי, שנמצא בתנועה מתמדת. דיברנו על ריקוד, כן? אתן לכם דוגמה מובהקת בנושא של דואליות נקבית וזכרית, אשר יושבת בתודעה הקולקטיבית שלנו מזה דורות על גבי דורות. בכולנו יש את התסמונת של הגבר המושיע ושל הנסיכה אותה הוא מציל. בכולנו יש את האם השולטת ביד רמה על הבית, את האב המגן מכל פולש. מראים לנו. לכן יש בכך את הציפייה שאותן איכויות יגיעו מבחוץ ויושיעו אתכם ויראו ויתמכו. אך האמת היא כעת שרק אתם אלו אשר יכולים למצוא את אותן איכויות בתוככם ולחוש את נוכחות ועוצמת הישועה. מראים לנו שהישועה היא הצלה או עזרה בצרה, ואומרים לנו שאנו אלו אשר מצילים את עצמנו. כאשר אדם מצליח להציל את עצמו, הוא מגלה את כוחות היצירה בתוכו. וביקום. הוא מאפשר למפתחות הנכונים להתגלות ובכך הוא מצליח לברוא בדרכים שונות מאשר הוא נהג פעם. כלומר, להקשיב למה שנאמר עבורכם בכל רגע ובכל רגע הדרך שבה תעשו דברים או תביאו לעצמכם דברים או תיצרו חברויות ומערכות יחסים, הדרך יכולה להיות שונה מהדרך שנהגתם, מהדרך שלימדו אתכם, מהדרך שלמדתם. תצאו לחופשי בכך שתרגישו שאתם עושים כביכול משהו אשר נוגד את התודעה הקולקטיבית, אך בעצם יהיה בדיוק בהלימה לתדר הייחודי שלכם. לחיות מתוך מודעות ותדר גבוה. כאשר אתם נעים בתדר גבוה, זאת אומרת שאתם מודעים לעצמכם דרך ההיבטים השונים מהם הינכם מורכבים. הגוף הפיזי, הרגשות, המחשבות, האנרגיה שסובבת אתכם והחיבור אל המארג התבוני אשר ביקום. כאשר אתם מודעים להיבטים השונים, כלומר יש לכם גישה אליהם, תהיו מודעים למה שאינכם חושבים, חשים, מרגישים וחווים. כאשר הינכם מודעים למצב של כל היבט, יש לכם אפשרות לזהות מתי אותו היבט נמצא בזרימה או בתקיעות. מודעות היא בעצם היכרות עם המערכות או ההיבטים. כאשר אתם מכירים משהו, כאשר אתם יודעים ממה הוא עשוי ואיך הוא מרגיש ומה הוא מבקש מכם, אתם שמים לב לפרטים נוספים אשר מתחוללים בתוככם ומסביבכם. העולם עשוי מפרטי פרטים, אין ספור פרטים המשתנים בכל רגע. ככל שהנכם מודעים לעוד ועוד פרטים, כך הנכם הופכים רגישים יותר. כלומר, במקום אטימות וניתוק, תחוו אה, איך נוצרת הקשבה וממנה רגישות. רגישות זו יכולה להיות חושית, אנרגטית או על-חושית. כדי לחיות ברגישות גבוהה, יש צורך להיות מודעים. הרבה מהאנשים מעדיפים במודע ושלא במודע לחיות בניתוק ואטימות, שכן הרבה יותר קל לכאורה לחיות רק דרך היצרים והחומר, מבלי לדעת לתעל אותם ולחיות דרך מימד הבריאה. אנו מראים לכם בזמנים אלו, שהנכם למדים, איך להיות ביצירתיות בכל מיני מצבים בחיים. הדבר מפגיש אתכם עם מצבים, תחושות, רגשות ואמונות שיש לכם לגבי היכולת שלכם לראות שדה רחב של אפשרויות, לעומת תחושה של מוגבלות, ומצד שני, כמה הינכם חושבים שהנכם כל יכולים ולא מוגבלים, ולכן מכלים או שורפים את הכוחות שיש בכם במהירות, לעומת היכולת שבכם לראות גם את הפרטים והמשימות הקטנות ברגע, וגם את התמונה הגדולה. כמה, הינכם יכולים לרוץ למרחקים קטנים וגם למרחקים גדולים. כלומר, האם הינכם יכולים גם לעשות את מה שצריך להיעשות עכשיו, וגם לחשוב על התוכניות הרחבות, וללכת את הצעדים בהתמדה, סבלנות והקשבה. ושוב, אתם נפגשים בנקודה זו עם, הדפוס, עם הדפוסים של השושלת האנרגטית שאליה הגעתם בגלגול הזה, והנכם מתבקשים לראות את אותם דפוסים, וגם להבין את היכולות שבכם, אלו אשר קיבלתם מהיקום ועוברים דרככם. שימו לב, אנו מראים לכם יצירה היא אנרגיה של אש שנעה בעזרת הרוח, בהקשבה למים ובתמיכת האדמה. כוחות היצירה נובעים גם דרך היצרים האנושיים שבנו, דרך אנרגיה של מיניות קשובה ואוהבת. שימו לב האם ומתי הינכם נמצאים בשדה של תנועה כאוטית, ומתי הינכם נמצאים או יכולים להימצא במרכזים. שימו לב כעת לתחושות של בושה שעולים עכשיו, אותן תחושות אשר מגיעות כאשר אתם מרגישים שעשיתם משהו לא נכון, שאתם לא מספיק טובים, או שמה אתם עושים משהו לא מתאים, לא דומה ולא מאושר או נתמך על ידי הסביבה שלכם. גם אותן תחושות של בושה מקורן באנרגיות המיניות, אנרגיות החיים בגוף שלכם. הבושה, כמו כל רגש או תחושה, היא גם סמל למידתיות של משהו, של תחושה של ביטחון בעצמכם, של ערך עצמי. וכאשר ישנן חסימות, כלומר, כאשר יש עודף בושה, או כאשר יש חוסר בושה, הדבר אומר שאתם לוקחים על עצמכם או מעמיסים על עצמכם אשמה וחוסר הכרה. לכן הרגשתם שאתם צריכים להפסיק את עצמכם או לנתק את עצמכם ולעשות מעשים פוגעניים. שימו לב שאפשר לחוש בושה במידה ואז להבין את שורש העניין עבורו נוצרה אותה התחושה, ולעשות את מה שנכון. וכעת בואו נראה את שני הצדדים, מה מעכב אה, אתכם להיות בתדרים של יצירה, ומה עוזר ומאפשר להיות בתדרים האלו. נתחיל עם מה מעכב אתכם ומה החסמים של התדרים של היצירה. בדרך כלל נהוג להגיד שביקורת ושיפוטיות הן הבסיס לחוסר ההקבלה שלכם את עצמכם ולתחושת חוסר ערך עצמי וחוסר ערך ממשי של מה שהנכם יוצרים. אך הבסיס והמקור לתחושות חוסר ערך עצמי נובע מצורך הישרדותי להסתיר כל מה שנדמה לכם שבעיני אחרים הוא פגם אשר יבייש אתכם, ימית עליכם קלון, יגרום לנידוי אי-הכרה והערכה ועד תחושה של אובדן החיים. הסתרה, ייתכן ואתם רוצים להסתיר את מי שאתם, משהו שיש בכם, משהו שקשור לשושלת הגנטית שלכם. ייתכן ואתם לא יודעים שאתם מסתירים, כלומר שאתם ממש מסתירים ומדחיקים שיש לכם צורך להסתיר. כן, כיוון שאתם רוצים לשכוח מי אתם. כאשר אתם שוכחים מי אתם לא, לפחות מה שאתם מגדירים כלא, אתם בעצם יוצרים דמות שווא אחת שהופכת להיות כל עולמכם. וכך אתם בונים סביבה כל אספקט בחיים שלכם. איך אתם מדברים, חושבים, מתלבשים, החברים שאתם תסתובבו איתם, מקור הפרנסה, כל אלו ועוד ישקפו, יגדירו ויעדירו את דמות השווא שאתם מתחזקים באדיקות ובנאמנות. כאשר אתם מחפשים להסתיר את הערכים שמהם אתם עשויים, אתם לא יכולים להרשות לעצמכם להיות נאמנים לעצמכם. כאשר הנכם חשים צורך להסתיר, או כאשר אתם לא מרגישים ולא יכולים להרגיש שיש ערך בכל דבר שהוא אתם, גם במה שהם פגמים, לכאורה, תחוו תחושת שתחושת הערך אינה נגישה עבורכם, ולכן תחיו מתוך ניתוקים בתשדורת של התדרים של היצירה, ולכן התדר אשר מתקבל הוא תדר של חוסר ערך. כאשר אתם משדרים חוסר ערך, ייתכן ותחוו חוסר הצלחה במה שאתם רוצים ליצור. שאתם מתחילים משהו והוא לא קורה, מתפרק, נקטע או מופרע. על ידי מישהו אחר, או שאתם עושים משהו והוא חוזר בכל פעם אל אותה נקודת התחלה כמו בלולאה. תחושה של חוסר ערך מובילה לתסכול וייאוש להתנגדות לעולם, או לחיים מתוך דמות אחת שהיא דמות שווא. הבנה שיש מה לעשות, שאפשר להבין מה הם אותם חסמים ובכך לאפשר למשהו אחר להיות במרחב האטמוספירה האישי שלכם, מעודד אתכם להמשיך ולהבין מי אתם. כאשר אתם משדרים ליקום, שנכון שעכשיו אתם נמצאים במצב של קושי, אך הנכם מוכנים למצוא את הדרך להבין איך לעשות מה שאינכם רוצים לעשות, תוכלו לנוח לרגע, להקשיב לעצמכם, ואז מתוך הקשבה שהיא גם, שהייה עימה שהנכם רגישים וגם סוג של הערכת מצב, תוכלו למצוא או יותר נכון לראות את הדרך הנכונה ביותר עבורכם. הדרך הנכונה ליצירה ולתדרים של יצירה היא הדרך שבה אתם יכולים להיות קשובים לעצמכם ויכולים להתחשב בכל הגופים שמהם אתם עשויים. בואו נראה מה עוזר לכם כבר עכשיו להתחבר אל כוחות היצירה ולאפשר להם לנוע דרככם. אז אמרנו שמה שחוסם הוא הסתרה, ומה שתומך היא הקשבה. דרך אחת להקשבה מראים לנו שמקור ההקשבה נוצר ביכולת שלכם להיות נוכחים. נוכחות היא אחרת מאשר הסתרה, מאשר ערפול, מיסוך, כן? כאשר אתם נוכחים, אתם מרגישים וחשים. כאשר אתם עדים וערים לתחושות, רגשות ומחשבות שלכם, אתם שמים לב מה הן. כאשר אתם שמים לב, אתם כבר נוכחים. נוכחות מעוררת את המודעות שלכם למה שקורה אצל הגופים שלכם. ככל שאתם יותר מודעים, כך יש לכם פתיחות לקבל את עצמכם. גם כאשר אתם אינכם מרגישים שלמים, שלמות היא לא מושלם כמו להיות פרפקט, פרפק, פרפקציוניסט, שזה אותו דבר כמו לשים מסכה, כן? או דמות שווא. שלמות היא תחושה של קבלה של מה שיש עכשיו. שלמות היא נוכחות. נוכחות מביאה למצב של מודעות. מודעות היא אותה הקשבה ללא תנאים, פשוט להיות העדים של הסרט של החיים שלכם, כמו שהוא חולף בתמונות תמונות. אולי כמו סצנות בהצגה. כאשר הינכם נמצאים בשדה של נוכחות ומודעות. הנכם מאפשרים לתדרים הנכונים להיפתח עבורכם, להראות את עצמם בצורת אינטואיציה או רעיונות והשראה ולזרום דרך הערוצים הפיזיים על מנת להביא עבורכם את מה שהנכם צריכים על מנת להגשים את היצירה. דרך נוספת אשר מאפשרת לנו להיות בתדרים בכוחות היצירה, היא חיבור על שמחת הבריאה. אותו חיבור מגיע מתוך הימצאות במקומות שהם נכונים לכם. כאשר אתם במקומות או במקום הנכון לכם, וגם כאשר אתם במקום שנדמה לכם שהוא לא נכון לכם, ואתם יכולים להבין ולהיות מודעים לסיבה שבגינה אתם נמצאים במקום הזה, כבר מתוך ההבנה והמודעות נוצרת קבלה וממנה תנועה אחרת. יש פה חיבור בין הקשבה לנוכחות למודעות. והדרך השלישית והאחרונה שאני מרחיבה עליה היא הדרך של הדעת להחליף דמויות. הרחבתי עליה בסרטון, ופה אני נותנת לכם דוגמאות נוספות שימחישו. שימו לב, מראים לנו, כאשר הינכם מודעים לכך שהינכם כבר מכילים את כל הבריאה בכם, אתם יכולים להבין את ההזדמנות אשר יש בכם, להיות כמו כוחות היצירה בעצמם. והכוונה היא שהעולם אינו רק שחור או לבן, ולכם אינכם רק... טובים או רעים, פוגעים או נפגעים, צודקים או טועים. העולם עשוי מגוונים רבים, ואם אתם חווים, למשל, שנפגעתם ממשהו או מישהו, שימו לב שהתדר היצירתי אומר לכם שאפשר ליצור תנועה אחרת בתקשורת ביניכם. אין הדבר אומר להיות או לחדול. כמובן, אין הדבר גם אומר שתרצו לחפש מול כל אדם את טיב התקשורת. יש אנשים שכרגע, כן כרגע, זה לא הזמן המתאים ליצור איתם תקשורת. שימו לב שכל אחד ואחת מכם הוא כמו שחקן בהצגה של חייו, שחקן אשר משחק דמויות שונות, וכאשר אתם מסכימים להרגיש ולהבין וליישם את אותה דמות שאתם יכולים להיות הרגע, אתם חווים שכל דמות היא מפתח לכל מצב. אתם לא מנסים להיות דמות אחת שמשחקת את בכל התמונות של ההצגה, אלא דמות מתחלפת. נכון שהדבר יכול להיות בניגוד לדרך שבה למדתם להעמיד פנים שאתם משהו אחד ולדבוק בו, ולשאת את אותה הדמות לכל מקום ולשחק רק אותה. הרבה יותר קל לקבל מחיאות כפיים על אותה הדמות המוצלחת והרבה יותר מתסכל להיות כלואים בדמות אשר אינה מעוררת הכרה, עידוד ותמיכה. ומה שמראים לכם כעת, שכאשר אתם מחליפים דמויות, אתם לא כלואים בסיפור אשר חוזר על עצמו, אלא יכולים להיות קשובים למה אתם צריכים ולהבין איזו דמות אתם עכשיו. ואני אתן לכם uh, שתי דוגמאות. אם אתם רגילים לנוע בעולם דרך החלק האמפתי שבכם, זה שמרגיש אנשים, או אולי... אפילו עד כדי הזדהות מוחלטת. אולי הדמות שלכם היא דמות המדובב, הדמות שניגשת מיד לעזור, לתת עצה, להגיד מה שאתם רואים ומרגישים, או אולי יש בכם תחושה של להציל אחרים כמו דמות המושיע. תוכלו בוודאי לשים לב שלא בכל מקום אתם נדרשים להציל אנשים. בעצם זהו התפקיד של היקום התבוני לפתוח ולסגור את השערים עבור כל אחד ואחת על הפלנטה הזאת. ואתם, נכון שניחנתם ביכולת לראות ולהרגיש, ובכל זאת, כאשר אתם עושים זאת בכל רגע ורגע ובכל מצב אתם נשחקים, או שיש אנשים שבכלל לא רוצים שיצילו אותם, מה עוד שיש מקומות שאתם נדרשים רק להתבונן, ובמקומות אחרים אתם רוצים בכלל להשתמש בכלים אחרים שיש לכם כדי להזין את עצמכם, כדי לעזור לעצמכם, ולא לשים את האחרים תמיד בשורה הראשונה. כאשר אתם מניחים את הרגישות שיש בכם ויודעים לתעל אותה קודם כל לטובתכם, היקום כבר יסמן לכם מתי הזמן שלכם לעשות איזשהו צעד גם לטובת האחר. שימו לב להיות קשובים. אתם לא כל הזמן בתפקיד. אתם במגוון דמויות מתחלפות. דוגמה נוספת. אם אתם נדיבים, תרצו להיות גם יודעים לקבל, שכן נדבן במהותו חייב להיות מחובר אל חוק השפע, שאומר שזרימה של שפע היא תמיד דו-כיוונית. אם תבחרו לא לתת, אין זה מעיד על דמות הקמצן, אלא אולי על דמות המחושב, המודע, על היכולת שלכם להשתמש בחלק שיודע מתי, למי וכמה לתת. זהו החלק המודע שיודע שנדיבות אינה בהכרח תמיד אומרת שאתם אלו שצריכים להושיט את היד. ולסיכום, כמה מילים שככה יורדות אלינו מלמעלה ומחזקות אותנו. אנו מראים לכם, שימו לב להשתנות של התדרים. שימו לב שהיקום אשר עשוי מניגודים קוטביים אינו רק שחור ולבן, הוא מכיל גם גוונים רבים בתוכו. שימו לב לשורשים שלכם. שימו לב לאפשר לכל מה שמבקש להתנקות מכם. שימו לב למי שאתם ולמי שאתם לא. שימו לב להיות נדיבים לעצמכם. ולבקש שלמות בכוונה ובעשייה שלכם. כאשר אתם מתכוונים לתחושה של שלמות, היקום כבר חובר אליכם ותורם מהתבונה, מהאיכות ומהאנרגיה להניע את מה שצריך לנוע עבורכם. תודה נשמות יקרות, אני רוצה להודות על הנוכחות שלכן ושלכם, על ההקשבה ועל הלמידה במרחב היצירה והפעולה דרך תדרים עיליים ותודעה גבוהה. הצטרפו אל הערוץ שלי קרן של אור בעזרת כפתור הסאבסקרייב ולחצו לייק לסרטון. אממ, אני מזמינה אתכם שוב למפגש הזום ביום חמישי הקרוב, הקישור להרשמה בתיבת המידע. תוכלו גם להצטרף אל קבוצת הוואטסאפ שלי, השקטה, כן? מזמינה אתכם גם למפגשים אישיים בכל נושא בחיים, מפגש של ייעוץ והכוונה, בתקשור, קריאה אנרגטית, תדרים מיליים בכל תחום בחיים. גם הקישור לאתר שלי ולהתקשרות בתיבת המידע. תוכלו להצטרף גם אל הקבוצה בפייסבוק, גם אותו אני מניחה לכם בתחתית הסרטון, ואני מאחלת לכם ולכם ימים יפים של יצירה, יצירתיות, יצרים בתדר גבוה ותבוני. היו קשובים לעצמכם ולהתראות בתקשור הבא, קרן אור.